כן, אנחנו ממשיכים הלאה פה בסעיף י' בקונטרס עניונו של תרס אכסידוס. סליחה, סעיף י' א', אמרנו סעיף י', עכשיו אנחנו עוזים בסעיף י' א'. סעיף י' הרב פה בחצי השני של השיחה מתחיל לבאר דוגמה מהתרא, כיוון שכל מתחיל מהתרא, אז העניין הזה שיש ארבע דרגות ויש את הדרגה החמישית, והחמישית הזאת זה היחידה. מצד אחד זה העצם שמודל מהכל, ומצד שני הוא חודר ומחיה את כל שאר הדברים, רואים את זה בתרא, הכל מתחיל בתרא. בתרא יש דלת מדרגת, פשט רמש דרוש סויד, יש את היחידה שבתרא, שזה העניין שיחסיד את פנימס התרא, תורוסי של משיח, שהתחיל להתגלות על ידי בר שם, תוכל אל תרא וכו' לכל העניין, ובמילא שם יש את העניין הזה. זה מצד אחד, זה מבחינה חמישית, יחידה, סוג אחר של ביור, מצד שני, זה לא משולל ביורים אחרים, להפך. מחיה אותם באופן של יחיד, ומחיה אותם באופן אחר לגמרי. ותוד דוגמה, הרב אמר מוידיאני. מוידיאני זה היסוד וכולי, כל הביורים, ולכן בחר במוידיאני. הביא בסעיף י' ארבע ביורים במוידיאני. פשט, רמז, רוש סויד. עכשיו, בסעיף י' א' יביא את הביור החמישי של חסידס. הביור הנעל, שעל פי דלת חלקי הפרדת נפש, הוא שומע חי שבתרא מבאר עניונים פרוטיים בערך הכלל גודל שבו זה בעידו את המידן. כל הארבע פרטים דיבורים, ביורים שהסברנו, זה ארבע ביורים פרטיים. לפי ערך הנקודה של היחידה שאנחנו הולכים להסביר עכשיו, אז כל הביורים האלה הם תופסים עניינים פרטיים. פשטוס, אחד מדבר על הודעה, על החיים, אחד מדבר על תחיית המתים, אחד מדבר על החזרת פיקדון, כן? אחד מדבר על חיבור של יסוד ומלכות, דברים שונים שהם חייר דברים פרטיים, למרות שגם דברים חשובים, אבל בערך הכלל גודל שאנחנו מדבר עכשיו, זה נחשב לענפים מהעיקר. בוא תרס אכסידוס, יחיד שווה תרא ומבארס ביור כלולי. מבארס את הנקודה או עצמס אשר במידיאני הבו מבחינת היחידה שבו חידס מסביר שהמידיאני זה לא עוד ביור פרטי אלא זה ביור כלולי, זה לא רק ביור כלולי, יותר מזה הוא אומר כלולי זה כלל ופרט, אין בכלל של פרט, זה ביור עצמי, זה ביור כזה שהוא לגמרי שלא בערך ביור שקשור עם יחידה שבו נפש. הביור על פי תרס אכסידס המידיאני חולי הוא מה היה הביור שיש בחסידס? אז חולוס של סדר היום הוא במידיאני. בן אדם מתחיל את היום כשהוא קם בבוקר, הוא אומר מידיאני. שאוים רימויסוי קדם נטילס יודיים. הבורת הזה זה היום יום י' א' שבט, יום הקוגורים, י' א' שבט, אנחנו יודעים שזה היום הגדול של הסחולס הדר השבי, דר הסחולס הניסיוס, ושם הרב מביא את הפתגם הזה בשגוכי פרוטיס. שהיום של יהודים מתחיל במדיאני, אומרים את זה עוד לפני נטילס ידיים, אפילו בידיים תמייס, לפי שכל התומס שבאילום, אינו מתאמס את המדיאני של יהודי. שום דבר בעולם, שום תומה בעולם, לא יכולה לתאמס את המדיאני של יהודי. מדיאני זה האמונה הפשוטה. מדיאני, הכוונה, וחסידה, זה הרבה יותר מתגיד תודה. מדיאני זה הנקודה העצמית, הידוי, הביטול עצמי, נקודס האמונה, נקודס הביטול שיש אצל כל יהודי, זה המדיאני של יהודי, ושום דבר לא יכולה אף פעם לפגוע במדיאני של יהודי. אפשר שיהיה חוסר בעניין זה או בעניין אחר, לפעמים חסר לו פה ושם דברים, אבל המדיאני שלו נשאר תומת בשלימוס. זה תמיד נשאר בשלימוס, וזה הסיבה שאומרים מדיאני דווקא לפני נטיל הסיודיים, שעדיין תמיות עדיין להדגיש עד הרבה, שיש פה משהו כזה שלא מתפעל משום תומה שבאילום. נקודס היחידה, נקודס האמונה, נקודס המדיאני. אומר הרב, בעניין זה, או מצד היחידה דווקא, שאמרנו שהביור הזה, זה ביור שהתוכן של הביור, זה יחידה. ברור. בדלת הבחינס, נרנח, שייך, עניין הבגם, וגם תומה חולה. בכל שאר הדרגות שבנשמה, השם השייך שיהיה בגם מצד העניין של קליפה וסדרה אחר. אבל מצד היחידה שבנשום, שמיוחד אסתומית בעצמוס היסבורך, אין שייך כל בגם בתומך אז בשולם, ונשאר תומית בשלימוס. יחידה, זה עסקה שרוס עם העצמוס, שם שום דבר לא יכול להגיע לשלום. אבות הוא, אבות ידועה, מפורסם, בבוי דבבוי לסלו.
חסידס מובהר כמה וכמה מקומות, מאמורים של בפרט של פודו בשולם, וכל השיחה מיוסדת על פודו בשולם, הרבה מאמורים של פודו בשולם, מובהר העניין הזה, שהגימור אומרת, בבואה איסלו, בבואה זה בבואה לסלו. זאת אומרת, בבואה זה מקיף, צייל, צייל זה איר מקיף, אז מוסבר שהקליפה, בבואה כתוב שם מנגיע על עניונים של קליפה, מזיקים, רוחץ, יש להם מקיף, אבל אין להם מקיף למקיף. חסידס הביאו בזה, שיש את העניין ש זה לאום הזה עושה ליקים. אז כמו שיש נפש בקדושה, יש נפש בקליפה. למשל, תראה מה בבטניה. יש רוח בקדושה, יש רוח בקליפה. יש נשומה בקדושה, יש נשומה בקליפה. חיה, יש גם כן לאום הזה. והבידה בכלול עושה העניין, זה מה שאומרים. מה זה נפש, כמו שדיברנו, זה עניין של המחשב דיברו מייסה, חיוס, בפויל. אז יש בקדושה, יש לאום הזה. רוח זה עמידס, יש גם כן לאום הזה. על דרך זה שיחל, יש מייכן דקדושה, יש מייכן דלום הזה, חכמים לאורה. על דרך זה גם חיה, מה זה חיה? רוצן. אז רוצן, גם בלום הזה יש רוצן. יש את הלמיילה מתעמדס, את הלמטה מתעמדס. יש איסקשרוס. רוצן זה איסקשרוס של המיילה מתעמדס. רוצן, יהודי רוצה למיילה מתעמדס להיות כלול בליכוס. אז גם בלום הזה יש לפעמים איסקשרוס כזאת של אדם כל כך פקוחת, כל כך מה קשור עם הלאום הזה באופן שהוא לא, לא, לא על פתאום בדעס, מוסבר בריחוס, במאמורים, בסיס הציץ אתר, תופשין זיין, פי גימל, המאמורים של תשרי פי גימל, שם אומרים בזה, שזה בתופשין זיין, נפלתי כרבי גם כן, מאמורים של כי ידעתי, שם מוסבר ברחוב וכל העניין, שיש את העסקה שרו זה קליפה, מקיף זה קליפה, מקיף זה קליפה, זה הלאום הזה של מקיף זה קדושה, עם לליצים או יוליץ, כל חמיש, פויסחים לו, איך כתוב שמה, אבולה טייר מסיינו ישראל, אבולה טעם מפויסחין לו, מפויסחין המקיפין וקליפין. אז זאת אומרת שנר נח נפש ונשום חי יש בהם לאום הזה, ובמילא יכול להיות שעל פגם התומה נעשה חז ושולם עניין של פגם בנשום בדרגות האלה. אבל בבואה זה בבואה יחידה. מה זה יחידה? יחידה כמו שאמרנו זה העצם, דיסקשוס עצמיס בליכוס, באופן לא רק שהוא רוצה, הוא לא רוצה, לא יכול, אי אפשר באופן אחר. זה עצם. העניין הזה יש רק בקדושה. בקליפה אין כזה עניין של עצם. להגיד בקליפה, לא יכול להיות נפרד מקליפה, זה שקר. אפילו בן אדם אומר את זה. זה לא אמת, זה שקר. זה לא שייך. כי זה לא עצם. עצם שייך רק בקדושה. סקשרוס, עצמס, בליכוס, אין נסין הסמוקים, ולא יכול להיות נסין הסמוקים לעניין של לאום הזה. הליכוז זה רק נשום, החלק הזה שבה נשום, ששם נרגש היחיד, נרגש מהליכוז העצם, מחוץ מהליכוז, שום דבר. ובמילא עניין שלא הליכוז לא שייך שם. ולכן גם בעביד הסוד, כמו שאומרים, שום תומה בעולם לא יכול לפגוע בעסקה שעושה עצמס. זהו, טעם הפנימי על מה שמבידי, אני לא נזכר שום שם, מדלת השם, זין שם השני נמחוקים. על פי זה יוצא ביור נפלא, על פי חסידס, למה לא כתוב שמות ב... ב-, ב-, ב- במדעני. לפני זה אמרנו שאין שמות בגלל שאסור להגיד שמות עדיין. זה לפני נגל ועשר. לכן אומרים אלוקי נשומו עוד פעם, כי שם יש שמס. מדעני עדיין לא אומרים שמס. זה כל הסיבה לתקנה של מדעני, הרבי הסביר לסעיף הקודם. על פרסידס עד רבי, זה להפך. הסיבה למה אין שמס במדעני? כי מכיו שם מדעני הוא בו מצד כנס היחיד, עצם הנשום. הרי הידוי של עצם הנשום היא לעצמוס לסבורך. דולא יתפס בשם. מכיוון שהמדעני קשור עם היחיד, והיחיד זה דבר ששם הוא למעלה משמס, העסקה שלו זה לעצמוס. העצמוס הוא למעלה מכל שם. לסרמס בשם, להתפס בשם, לשון של זויה שמובא בחסידס, שמדברים ונגיע לעצמוס, אומרים שלא יתפס, עונכי, מי שעונכי לא יתפס, לא בשום איס, לא בשום שם, לא בשום קויס, לא בשום תג, למה לא מגיע לשם שמס? שמס זה גילוי, כל שם מבטא מדרגה מסוימת, שמש קשור עם סדר כל העלמין, ממלא כל העלמין, כלולוס המספיס מוסבר, זין שמס, כנגד זין מידס, כל שם מבטא זה מדרגה מסוימת, עצמוס למה לא מגיע לשם. אז ממילא יוצא שהמדיאני אין לו שם, כי שם מדובר אסקשוס עצמי של יחיד של בן נפש עם היוחיד של הקודש ברוך הוא של מיילה מגדר שמס. המשיך הרי בעלה, עוד מעט נמלת האורש, פורה נפלא, אבל קודם כל נגמור את הסעיף בפנים. ולכן נאמר ביור זה בחסידס דווקא, זה הסבר הזה, איפה זה כתוב? דווקא בתרס החסידס. כי דל, לדחלוק עם פרדס,
מכיוון שאין יון אמון נפש רוח נשמה חיה שבתירה, כמו שאמרנו קודם, ארבע דרגות שבתירה שהם כנגד נפש רוח נשמה חיה, אינו מבארים עניין היחידה. שם לא מבואר העניין של יחידה, כמו שהרב אומר באורה, לא מבואר, מוזכר יחידה, כן? יחידה מוזכר במדרש, מביא באורה 84, כן? מוזכר העניין של יחידה במדרש, אבל מוזכר בלי הסבר. חמישה שמס נקראו לו, זה מדרש. נפש רוח נשמה חיה יחידה. אז זה מוזכר. מוזכר גם כמו תפילות, יש כמה מקומות. אבל בתור ביור, אין בשום מקום ביור על יחידה, עד שחסידה, תרס החסידה, מבארת את זה. ועד שמוצינו יסירו מזו, בזייר, אף שהוא חלק הסייד שבתרס, עד כדי כך, חלק הסייד, הצילוס, ששם מסברים הרעניינים הכי נעלים, אף על פי כן, שם הוא כותב, השומנו מפארת, הסמדרגה שבנשומה, נפש, רוח, נשומה, חיה, נשומה לנשומה, ובחינס היחידה אינו נמניס, כי נכלל לסיבה נשומה לנשומה, ובחינס חיה. אז בזויה, כשמביא את השמש של הנשומה, הוא מדבר רק על ארבע דרגות, והוא לא מדבר על השם החמישי. מה לא מזכיר את העניין של יחידה? זויה מפורסם גם כן שמובא בחסידס, לא יודע אם זה אותו זויה שרבי מביא פה, אבל יש זויה מפורסם שמובא בחסידס בקשר לדרגה שבתירה, שיש גופה, יש נשמוס, נשמוס אל נשמוס, אבל זה מנגע לתירה. על דרך זה גם כי מדברים מנגע לבן אדם, שזה הנפש ורח נשומה ונשומה לנשומה. אז בזויה מדבר נשמוס ונשמוס אל נשמוס. נשמוסה לנשמוסה זה המקיף, אז בזויה הוא כולל חי יחידה ביחד, שדרך אגב עניין זה מאוד יסודי, כי זה מתרץ גם כמה שאלות שהרבה שואלים שאנחנו מוצאים, אומרים שיחידה לא נמצא בלאום הזה, יש פסוקים שמשמע להפך, מה זה יחידה, מכפירים יחידוסי, מכלובים יחידוסי, מכלב יחידוסי, בטילים, שיש יחידה בלאום הזה גם כן, אבל על פי הזויה שחיה ויחידה זה שם אחד, אז לפעמים השם יחידה הכוונה לחיה, לא מתכוונים להבדל בין חיה ליחידה, קוראים לשם הכללי, לפעמים קוראים לנשומה לנשומה, כמו שהזויה מכניס את זה בשם אחד, אז לכן גם כן לפעמים השם יחידה זה השם חיה, כי זה בכלל הוא שם אחד. אבל אחרי שחסידס גילה את ההבדל שביניהם, את הפרוטיוס, אז כמובן, כמו שאמרנו, שיחידה שייך רק בקדושה, לא שייך היחידה שלו. זאת אומרת, בפסוקים ששם מוסבר עניין של כפירים יחידוס וחייצה בזה, מתכוונים שם לא ליחידה יחידה ממש. מתכוונים לחי, קוראים לזה יחידה שם הכלולי, אבל בעצם הכוונה לחי. על נחזור לענייננו, אז רואים שהזויה, וכיוון שעדיין לא היה עניין של הסגלוס הבחינה החמישית, לכן הזויה לא מדבר על היחידה. לא מדבר רק על דלת מדרגס, לא מדבר על מדרגה חמישית. אפילו במדרש שכן מוזכר העניין, אז כמו שכתוב אלתר רבי אומר בתניה, שעניין כב, המדרושים, סיידס עתר גנוזים בהם, אז בדרך גונוז יש את העניין, מזכירים חמישה שמס, אבל האסבור שבזה התגלה בתירה סחסידס. אבל בחסידס, יחידה שבתירה, מבואר, ובערוקו, עניין של היחידס. דווקא שם כן מוסבר, ולא סתם מוסבר, מוסבר דווקא בערוקו, העניין של יחידה. ומכיוון שהיחידה היא בחינס עצם הנשומה, שממנו נמשוך הזדלת הבחינס נרנח, הרי אמרנו קודם, שהיחידה מצד אחד זה העצם, מצד שני, הוא ממנו באים כל הארבע דרגות גם כן. הוא המוקר של כל הדרגות של הנשומה. לא הוא מקור בדרך הילולול, מקור, כמו שהרב אמר, נמצא ממנו. ממנו מתגלים העניינים, הוא למעלה מהם, הוא דל בין הריך, אבל לפעיל ממנו נמצא עם כל השלימוס, וממילא גם הנרנח מתגלה על ידי היחידה, אז אותו דבר גם פה, וכאן מתחיל כל היסוד של המשך השיחה, הרי הביור שבחסידס המבארס הנקודה, או העצמי זה מדעני, הבו מבחינת היחידה, מחיה ומעביר גם את דלת ביור המנל שבפרדס התירה, המבאר עם הספרוטים דמידעני כדי לעלות. אז גם פה אנחנו נגיד אותו דבר, שהביור של חסידס, הביור במידעני על פרסידס שמדבר על היחידה, הביור הזה לא שולל, לא רק שלא שולל את הארבע ביורים, זה לא עוד ביור ששולל את הארבע ביורים הקודמים, להפך, זה מוסיף לזה הבנה עמוקה וחדשה, מבהיר, מחליחתי, את כל הארבע ביורים באופן הרבה יותר עמוק, זאת אומרת שהפשט, אחרי הביור של חסידס, אז גם הפשט יהיה מובן באופן הרבה יותר עמוק בין הריך, והרמז והדרוש והסוד, כל אחד מהארבע ביורים מקבל תפיסה, מימד, הסתכלות עמוקה ביותר מצד יחידה על פי העניין הזה.
אז זה הנקודה של סעיף י' והביור שיש במידעני על פרסידס, ושהביור הזה קשור עם יחידה, ועוד מעט נראה איך שזה חודר בכל הביורים. עכשיו, בואו נדבר על האור 83. בקשר למה שהרבי כותב פה במיימר, שהעניין של מוידיאני, אז זה לא מוזכר בשם השמות, בגלל שהוא למעלה מכל השמות. יש האור נפלא, האור 83. אומר הרבי כך, בפשטוס, מה שממוידיאני לא נזכר שום שם, ולכן אפשר לאומרו גם קודם נטיל הסיודאי. הסיבה הפשוטה למה מידעני הם בזה שמות, ואפשר להגיד את זה קודם נטיל הסיודאי, היינו לפי שהוא למטו מבחינת השמס. הוא יותר נמוך. אבל בפנים יסעניונים, מה שאין בו שום שם, וכן מה שאומרים בו יסעי קודם נטיל הסיודאי, הסיבה הפנימית למה אומרים את זה לפני נטיל הסיודאי בלי שמס, ולפי שהוא למיילו מבחינת השמס כבפנים. זה הרבה יותר גבוה משהו. אז יוצא שכאן רואים את המין הקוצה לקוצה. על פי ניגלה, הטעם למה מידיאני אין בו שמס, בגלל שהוא למטה מכל השמס. זה הטומה וכו'. על פי חסידס, למטה מכל השמס, להפך, אין בו שמס, כי הוא למעלה מכל השמס. אז הרב אומר פה דבר ראשון, הוא לאויר, מהביו, בעוד מגילס אסתר, אין בו שמס. יש משהו דומה לזה, אותו כיוון, ונגיע למגיל הססטר, מאוד נפלא. במגיל הססטר, אותו דבר, בגיל הססטר אין שום שמס. לא מוזכר שמות במגיל הססטר. וגם שם, המפורש הניגלה, מסבירים למה באמת לא כתבו שום שם במגיל הססטר? בגלל שהמגילה נכתבה למלכי פודה יופורס. כך כתוב במגילה, כן? הלא יהיה מלכים תוקפי וכולי גדולוסי הלא יהיה מלכי פונוי פורס ומילא בגלל שמות פורס הם איבדה בדיזורי וחדו שישימו שם שמות לא טובים אז לכן לא כתבו שום שם זה פשוט זאת אומרת על פי פשט זה ועוד של ירידה שאין שם עוד יותר על פי הלוח לכן גם כן יש גם כן בהלוחה כמה חילוקים בהלוחה בדיני כסיב הספר תירה, אז ידוע שבמגילה, לכן הסופרים כשלומדים לכתוב, הם כותבים כן מגילה, אז קודם, יש כמה דברים שבמגילה, בגלל שאין שם השמס, זה יותר קל, וזה כמה הלכות, כן, של פסולים, שמקילים בהרבה דברים, בגלל שזה, כאילו, מבחינה אחת, פחות. מה יוצא, זה הפי פשט, הפי ניגלה. מה עבוד על פי חסידס, אל תראה בתיאוריה שמביא פה, אל תראה בתיאוריה, רומנר, שהסיבה למה אין שמס במגילה לפוך, בגלל שמגילס אסתר זה למעלה מכל השמס, כי יש שם את העניין של מגילס אסתר זה למעלה מכל השמס, כי יש שם את העניין של גילוי שקשור עם זמן הגולוס. נס המלובש בטבע, שהעניינים שמגילס אסתר פורים זה הרבה יותר גבוה, העניין הידוע שסילס תמיד מסביר, זה המים כמדומני חי ויניש לפסומי בפוריה למה פורים יותר גבוה אפילו מכל היום עם טייבים וגם עם כיפור כל עבוד בגלל שבפורים דווקא בגלל שזה היה בעמק הגולוס אז שם נס המלובש בטבע שמגיע המקום הרבה יותר גבוה ולכן זה למה לא משמס אז יוצא אותו נקודה שאומרים פה גם כן בגולוי בחיצייני זה הדגוש בוד של ירידה בפנימיס אדרה, ודווקא בזה נמצא הרבה יותר עמוק, העצם הנשום, העצם הליכוס, וגם שם אומרים אותו דבר, כמו שאומרים מידיאנים, שאומרים שבפורים, בגולוי, בני ישראל היו במצב לא טוב, בגולוי, עדננו מסודוסיה של החשבי ראש וכו' וכו' וכו', כל הדברים שכתוב בניגלה, אבל בפנימיס אדרה, ודווקא בפורים, מתגלה עצם בני ישראל, הנישנו בליבי עיר, הסגלו שם מסירוס נפש, עומדו כל השונו כולו, אז אותו ווד שאומרים שם, אלר זה אומרים גם פה בנגיע למידיאני, איך שחסידס מגלה את היחידה שבאת מידיאני, אז הפוך זה שאין בזה שמס, כי זה כלמי לא מכל השמס. זה ווד אחד. ממשיך על הרבי ואומר, ואין זה סייסר למה שאין בקדושה. כל פרט חייב להיות מתאים, כן? בסדר, אז אין בזה שמס, אז זה לא בעיה, כי זה למי לא משמס. עונכי. אבל הלשון הרי זה אין בקדושה.
אין בקדוש. הרי כמו שאמרנו קודם, כל החידוש של הקונטרס פה זה שחסידס לא בא לשלול ניגלה, אלא בא לרומם. Yeah, בא להכניס בניגלה עומק, אבל לא אחד ששולל להביא. אז גם פה, הרי בלושן, בהלוך הזה, אין בקדוש. איך מתאים אין בקדוש עם זה שאומרים שדווקא פה נמצא עצמוס, דווקא במדיאני נמצא עניינים הכי עמוקים, הלשון אין בקדוש, איך זה מתאים עם העניין? אם היה כתוב אותם אין בשמס, בסדר. אין בשמס, כלומר לא משמס, הולך טוב. אבל הלשון של אל תראה בזה אין בקדוש. איך זה מתאים עם מה שאנחנו אומרים פה, שמדיאני עד רבי, נמצא פה העניין הכי נעלה, הקדוש הכי גבוהה, נמצא פה עצמוס, נמצא פה אימשטר עצמו. אומר הרבי, זה ביור נפלא ביותר. כי זהו בדוגמה, סטייבס עונכי יבא אליקוך. עונכי. מה זה עונכי? חסידס הרי אומרים, עונכי יבא אליקוך. יש פה שלושה מילים. מה כתוב חסידס על עונכי יבא אליקוך? שעונכי זה עצמוס. עונכי, מי שעונכי, זה הלושן, כן? שבא תמיד בחסידס. עונכי, מי שעונכי, שזה עצמוס ומאוסים. הווי סבב כל העלמין. הליקחו זה ממלא. היסטוס שעונכי זה הבחינה הכי גבוהה. דאף שמיר על העצמוס שלמיילה מכל השמס, כנל בספר הקדמס, מכל מוקים, מצד זה גוף אין בקדושה. בהלוכה, המילה עונכי, אין בזה קדושה. על פי הלוכה, כן? מותר לך למחוק. אם יעשה לך טעות, עונכי, מותר לך למחוק. הווי, אסור למחוק. שמש אינו נמחוקים. אלי ככו, שמש אינו נמחוקים. עונכי, זה לא מהשמש אינו נמחוקים. אז כאן אתה רואה דוגמה מוחשית. עונכי, זה יותר גבוה מהווי ואלי ככו, ודווקא עונכי, אין בקדושה. מותר לי, זה לא, זה מילה שמותר למחוק אותה. אבל לא גופה. יפה, מצאת דוגמה. אז אותו דבר גם בידיאני. אם בקדושה, זה הולך על עצמוס. אבל לא גופה. נו, אז מה הסברה בזה? אז הוצאת את הקושייה ממידיאני, שמת את זה בעונכי. איך תקע בעונכי אם בקדושה? אם עונכי זה על עצמוס. אז לא, איך באמת העונכי זה, זה מילה שאם בקדושה מותר למחוק אותה? אז הרב אומר מילה אחת, וזה כל היסוד. כי תיבס עונכי אינו כלי לא עצמוס. כי אם מרמז סולוב בלבד, זה פצצה. עבור את עצמו. עונכי, המילה עונכי, זה לא כלי לעצמוס. המילה הוויה הוא כלי לסבב. המילה אליקים הוא כלי לממלא. או איך שקוראים לזה חסידס, המדרגס, הוויה, מה שיהיה, הוויה זה יתקבור, חוך מבין איזה אומר, הוויה הוא כלי לעיר שמתלבש בו. אליקים הוא כלי לעיר שמתלבש בו. השמס הם כלים. עונכי הוא לא כלי, הוא רמז בלבד. אם הוא רמז בלבד, אז אין בו קדושה. מה ההסברה פה? אז ההסברה היא ככה, יש שיחה אחרת של הרב, הוא מסביר את זה יותר טוב, יותר ברחוב, אז שם אפשר להבין. וגם כמיוסד על, על מיימר מסוים בלקוטטרה, נראה לי בקוטטרה שלך, המורם של ציציס. את הרב אומר עבוד נפלא, ושזה בעצם היסוד של ה... של האורב פה. הרי כתוב בחסידס, שואלים שאלה פשוטה. בהלוכה טליס וציציס, אז בשולחן ערוך כתוב שהטליס אין בו שום קדושה. על פי הלוכה, לא צריכים גניזה. טליס אין בו שום קדושה. ציציס אבל, כתוב בשולחן ערוך, שכן יש בזה קצת קדושה. לכן כתוב שאסור, צריכים להיזהר, אסור לך, תמיד אתה צריך להוריד את הציציס, לא לקרוא את זה משיניים, כל מיני עניינים של זהירות, כתוב בשולחן ערוך הציציס, להיזהר עם הציציס. זאת אומרת שעל פי הלוכה, הציציס, יש לזה קדושה יותר מהטליס. על פי חסידס, הפוך. חסידס מסביר, דרך מתפיסה יכול, בתתירי, הממורים של טליס וציציס, מה כתוב? הטליס זה סבב, ציציס זה ממלא. מה יותר גבוה? סביב וממלא, אולי? סביב וגבוה וממלא. שואל, אל תראה איך אתה... איך זה שהטליס הם בקדושה? הרי הטליס יש לו מוקר יותר גבוה מהציציס. מה אל תראה בעד הרב, היא הניסנס. ציציס זה עיר פנימי. כן? עיר פנימי, העיר מתלבש בכלי. זה כל העניין של עיר פנימי.
אז הציצס הם כלים לעיר הממלא. נכון שזה דרגה יותר נמוכה, אבל בגלל שהוא פנימי, אז זה מתלבש בו, אז יש בזה קדושה. טלי זה מקיף, מקיף נשאר בהלם, מקיף. אז הוא לא מתלבש. טליס מרמז על סייבן, אבל לא יגיד שהסייבן מתלבש בטליס, הוא לא, הוא לא כלי, כי סייבן אין בו כלי. ולכן, אומר אל תרבה, יוצא שבלוח טליס הוא פחות. אבל עד הרבי, לא רק שזה לא סתירה, זה היא הניסנס. בגלל שהוא מגיע ממקום של מיילא מיסלפשוס, אז הטליס רק מרמז עליו, לא כלי לה. על דרך זה, לוקחים את אבות פה במגיע למוידיאני, בעונכי. שם הווי, האותיות שם הווי הם כלים לאור שמתלבש בהם. יוד, חוכמה, האותיות הם כלים. הזין שם שאינו נמחוקים, למה מאינו נמחוקים? כי כל אות הוא כלי לעיר הליקי. אז במילא, חז ושולם, זה קדוש, אסור לך למחוק את זה. יש בקדושה. עונכי עצמוס, זה לא בגד הכלי. אז במילא, אז אי אפשר להגיד שהוא מתלבש בו. אלא מה? כי אין לבוש. עצמוס אין, לא מתלבש בכלי. אז מה שאומרים, עונכי זה עצמוס? עונכי זה לא הכלי. אין לנו מילה אחרת. עצמוס זה לא בגדר שם, לא בגדר... פשוט אין לנו מילה אחרת. המילה היחידה, שאתה יכול להגיד זה עונכי, אבל עונכי זה רק רמז על עצמוס, זה לא עצמוס. ולכן, בגלל שהוא לא כלי, אז אין בקדושה. על דרך זה גם אני אגיע למידיאני. זה שאין בו שמס, זה מגיע מצד זה שקשור עם העצמוס, אז זה לא כלי. זה לא בגדר כלי, ולכן אין בקדושה. אז המילים אין בקדושה, לא רק שזה לא סותר, זה קשור עם העניין. אין בקדושה, זה לא מצד החיסון. זה למיילו מסלפשוס, זה מיילה באותיות עצמם, אין בקדושה. זה הביאו פה. זוכר כשרב יעל לימד אותנו את השיחה הזאת, זכיתי ללמוד את זה של רב יעל, טוב שנוגע, כשרב יעל לימד את השיחה הזאת, כל השיעור שאלתי, למה לא יכולים להגיד, צריך ילד, בחור צעיר, שאלתי, המורצי שז'ייל אולי, אבל זה זוכר ש... למה לא יכולים להגיד שאין בקדושה, כאילו מה אילו מקדושה? לא, כל המושג של קדושה זה מושג בגילויים. קדושה, קוידש, חויל, שייך להגיד בגילויים. עצמס לא בגדר, כל המושג הזה. ככה... אז אני זוכר ש... אביה לא ענה לי, סבורדי. הוא רק אמר לי, הוא צחק ככה, הוא אמר לי ש... שהיה בברנגן, הרבה אמר פעם, דיבר על העניין של צמצום של איקי פשוטו. כל העניין של צמצום של איקי פשוטו. שבוע עצמם ג', איך אתה יודע? כן. הרבה דיבר על צמצום של איקי פשוטו. היה עריכות גדולה במים ג' ושבוע, נוסו, היה המשך. והרבי אז אמר, באמצע העניין, דיבר על זה שכל העניין של המחלקת, צמצום של איקי פשוטו, קשור עם הקדוש ברוך הוא נמצא במוקים של תומה. מוקים אשפו, מוקים של תומה, זה היה טיינה של צמצום של איקי פשוטו, כי הם אומרים שהקדוש ברוך הוא לא יכול להיות. סידת גילה, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, ואף על פי שהוא אומר, תהיה בסדר סולה, אבל שני הדברים נכונים, הוא גם נמצא שם וגם סונה. זה החידוש של הבעל שם טוב, צמצום של איקי פשוטו. אז הרב אמר לפה ברנגן, שיש כאילו וילדר, חייס, לא זוכר על לשון, כאילו פריודום, שיגיעו למסקונה, שמכיוון שמהוסי ועצמוסי נמצא גם במוקים האשפו, אז הוא יכול לשבת במקום של, למשל במרחץ, לביס הכיסי, ולחשוב על עצמוס, כי הרי עצמוס הוא למעלה, לא. אז הרב אמר, זה אביל בסבור, זה פריודום, אפילו לחשוב כזה דבר. זה מה שרב יעל ענה לי על השאלה הזאת, סתם. אני מבין יובי. אז נחזור בעניינים. אז מה היסוד פה? אז זה הנקודה של האור 83, שזה שאין בי שמס על פרסידס נובע מצד העניין שזה יחיד. וזה שאין בקדושה גם כן. זה רק רמז וזה לא כלי. האור הזה, האור למטה, יש אולי הגיליון. אז הרב מסביר עוד גם וורט נפלא. גם זה מוסבר לפי מה שלמדנו. שזה שבזמן השס לא יאמרו מוידיאני, אף שעל פי פנים מסעניוני, מה שאין כן על פי ניגלה, יש בו זה מיילה, שם כדכן נשומר.
אחרי שאנחנו שומעים שמידיאני זה כל כך נפלא, מידיאני זה המידיאני של יהודי, זה היחיד, זה סחמר לי. אז לחיה, איך זה יכול להיות שאמרנו בסעיף הקודם שכל המידיאני התחיל אחרי החופמה, אחרי השעס, אחרי זה, אחרי כל התקופה של, של רק בזמן הגיינים, או לא יודע, בזמן הראשיינים. איפה המידיאני בכל הדורות, לפי כל מה שדיברנו עד עכשיו? על פי נהיגלה כבר ענינו, הרב ענה קודם, באורס הקודמות, כן? כי עד הרב היו קדישים ותוירים, אבל עכשיו שמבינים שמידיאני יש בזה יסוד עצום כל כך, איך זה שלא אמרו מידיאני קודם? יש לימה בדרך האפשר, לפי שאיסאירוס הוא ביטוי היחידה, הוא דווקא כאשר גם מישהו תומי וכולו, הוא מכל מוקים ומיד וכולי. מתי אנחנו אומרים שמתגלה היחידה? היחידה מתגלה דווקא איפשהו, לא מתחלה, מתבטא. אין אוכנם היחידה שבנפש יש אצל כל אחד ואחד. וזה נמצא תמיד. אבל עד הרב, הרי כתוב בחסידות, מתי מתבטא היחידה? כשיש עליו בסתר. על דרך זה בעביד. יהיה מוקי שבעל תשובה גדולה. צדיקים יכולים לעמוד בו דווקא מקום של אמבסטר, מקום של תומה, ואף על פי כן הניקודס היד הוא שבשלמוס שם רואים יחידה. ומאילו בזמן הבייס היחידה לא הייתה ביסגלוס, היה, לא היה ביסגלוס, לא אמרו את זה, לא היה גילו, לא היה עניין. ועל דרך המבואר לקאמון סבחי ואילו שם הרבה בהמשך השיחה הרבה הולך לדבר גם כן, שלכן העניין של חסידס התגלה דווקא בסיסמן הגולוס, זה דווקא בבירורים של הדברים הכי תחתונים, כל אותו יסוד. Yeah. ועל דרך הידוע שכח המסירות נפש, הבו מצד יחידה, הוא בגיל היסר בזמן הגולוס, הוא יפרד בעקבס את המשיך, בזמן הבייס. זה מה שמוסבר בחסידס. שדווקא בזמן הגולוס מתגלה היחידה שבנפש. בזמן הבייס, עם כל המעלות שהיה הראי והסוג והשתחבו, אבל הכל היה כמו חסידת גילויים. המסירות נפש לא היה בסגלוס, כי לא היה צריכים לזה. ודווקא בזמן הגולוס, שחסר ראי, חסר הסוג, חסר השתחבו, אבל דווקא אז רואים שבגולוס אצל יהודים, מאיר המסירות נפש, היחידה מתגלה אז. מה עבוד של יחידה כשדברנו קודם? אי אפשר באיפן אחר, כי יהודי לא יכול להיות נפרד מליכוס. זה מתגלה דווקא בזמן שיש אלם ואסתר, שאי אפשר באיפן אחר. Yeah. ולכן, עד הרב, מתי התגלה המידע אני? בזמן הגולוס. זה לפני נותן סתרי. אה? שכן הוא גם נגיע לחסידס, מבחינת יחידה, שנסגל סו בדרס האחרינים דווקא, כשהיא לא מויה במעצב של איסלפוס, ותרסיכה. זה הסבר אותו דבר גם כן, שואלים למה, אם חסיד הזה אמת, למה זה לא התגלה בדורות קודמים יותר? הרב מדבר על זה בשיחות. בכלל, השאלה היא לא שאלה, כמו שהמדרש אומר, הכי לא עושה יופי בעיתוי, כמו שמישהו ישאל למה מתנתרא לא היה בתחלת הבריאה, היה רק ב-2448. למה בית המקדש נברא רק ב... לא יודע מה, כאילו, אז הכי לא עושה יופי בעיתוי, כל דבר מתגלה בזמן שהקדוש ברוך הוא החליט שיתגלה. אבל בהפנים יש העניין, מה שמוסיף פה בהשיח והאורה, זה עד הרבה. כי דווקא העניין הזה קשור עם הזמן הזה. מכיוון שהעניין של חסידס בא לאורר מיסאלפוס. היחידה מתגלה לאורר מיסאלפוס, ולכן דווקא בזמן של אינבסטר התגלה העניין. אותו דבר גם כן, מידיאני, מתי התגלה העניין של מידיאני? דווקא בזמן הגולוס, כי אז צריכים את העניין של מידיאני, דווקא בעניינים האינבסטר, שם מתבטא העניין של מידיאני. מעניין, סתם, מה אמר המוסגר, שיש פה חיר שני קצוות כל הזמן שהרב הולך בשיחה, שזה יסוד, יסוד בתירה של הרב בשיחות אחרות, כאן בשיחה לא כל כך נכנס לזה, בשיחות אחרות הוא כן מדבר על זה. הסיבה למה חסידס התגלה דווקא בזמן האחרון, ועל דרך זה הסיבה למה מסירות נפש זה בזמן האחרון, חול, לכל הדברים האלה, הרי יש שתי ביורים בעצם. יש ביור אחד שזה מצד הגולוס, שדווקא באלם ואסתר מתגלה היחיד, זה אבות שאומר פה. יש אבל ביור שני, שזה מצד שמתחיל להעיר כבר עיר של משיח. מכיוון שנמצאים קרוב לגאולה, תיאמר. מעניין שהרבה בשיחה פה מביא את שתי הדברים, לפעמים הוא מביא את אבות של תיאמר, למשל בסעיבוב, הרב מדבר על העניין של למה חסידס התגלה עכשיו קצת תוימי אוכה עם זוכו. איפה היה עבוד תוימי אוכה עם זוכו פה בשיחה? לא, לא בסביבות.
היה פה באיזשהו מקום, לא? או נראה לי הקופונים, אולי אני מדבר במקום אחר. הקופונים, יש לחיר בשיחה הזאת שתי עניינים. יש מצד אחד העניין של תרס אכסידס התגלה עכשיו בתור התחלה של הגילויים של יפוץ מה נעשה חוץ וכל סימר, גילוי המושיח. אז יש כבר עניינים של יחידה, כמו שיחו היחידה, אז מתחיל לגלל. ועוד אחר זה, עד הרם, צד אחרי שתקף הגולוס, אז בלקוטי שיחס יש השיחות הידועות, כן? יש את השיחה של גחולים ומרגוליאס, חלק חוף, ליטוס קיסלם, יש את השיחה של הכיתרוגים, למה היה כמה כיתרוגים, חלק למד, יש כמה שיחות. אז שם הרב מדבר שזה שני ביורים, שני עניונים. כאן הרב עדיין לא מחלק את זה כל כך. פעמים הוא מביא את זה, פעמים את זה. אבל בעצם כאן באור הוא מדבר יותר מצד, למה מוידיאני התגלה אחרי זמן השעס? כי דו עד הרבי, שם זה בעוד בהלם. מכיוון שהתחילו הלומס וסטיירים, ואז יש גילה יחידה, מוידיאני זה בעוד שגילה יחידה מסירוס נפש, וזה קשור דווקא עם הזמן של הנבסטר. באור ה-84, הוא מביא פה, בנגיע הזה שמידיאני לא מוזכר, סליחה, שיחיד לא מוזכר בזויאר. אבל 84, אף שנזכר במדרש, נזכר, חיים בזויאר, השמוטס לזויאר וכו', ולאויר, שבחינס יחיד שבזויאר, חלק בישו, מבחינס בכל נפשכו ולא בכל מידךו, שמזה משמע, שאין זה המיתוס היחיד. זאת אומרת, אפילו שהזויאר באיזשהו מקום כן מזכיר יחיד, אבל הוא אומר שזה בכל נפשך, לא בכל מידך. אז זה כמו שהסברנו קודם, שכל זמן שחסידס לא הסביר את ההבדל בין חי ליחידה, אז חי ויחידה זה מדרגה כללית. זה המדרגה של למה לא מטעם בדס. זה עניין אחד. ולכן גם כי זה בכל נפשך, לא בכל מידך. וחסידס מוסבר, ומורם של יוטוס קיסלב, של פודו בשולם, יוט קיסלב, שההבדל יש בלמטס, יוט קיסלב, היצר למטס, מים הזה גשמע כמיים, פודו בשולם, זה מלוקת. פה לבשלון למטס, ששם הוא מסביר מאוד טוב, ההבדל בין בכל נפשך ובכל מידך. בכל נפשך זה גם מסירוס נפש, כך כתוב בגימורים. בכל נפשך אפילו נוית למס נפשך. כל הסיפור של רבי עקיבא קשור עם בכל נפשך. חסידס אומר שבכל מידך זה מסירוס נפש. אז זה מסירוס נפש, זה מסירוס נפש. אז זה מסביר. יש מסירוס נפש של חי, יש מסירוס נפש של יחיד. יש שתי דרגות במסירוס נפש, אבל הם כל כך שונים לקוצר לקוצר. בכל נפשך זה מסירוס נפש שהוא רוצה להיכלל בליכוס. לכן מה אמר רבי עקיבא? כל יום האיש מצטער מוס היום וליודי. זה רצון. זה למה היא לא מתעמדת? כי אתה רוצה למסור את החיים שלך. אבל זה רצון. אני רוצה ואני לא רוצה להיות נפרד. זה ועוד של רוצן. ועוד של גילו, ועוד של שלימוס, ועוד של... אז זה בכל נפשך. שהעסקה של ליכוס זה כל כך שהוא רוצה נפש. אין נפש שלו רוצן, כך כתוב שמחסידס, כן? נפש שלו מה זה, רציני. הוא רוצה כל כך עד שהוא לא רוצה להיות נפרד. אבל ביחיד זה בכל מידך, זה רק רצון. זה אי אפשר בפנח. לא יכול להיות נפרד. זה כמו שהרב מסביר באתו תצא, וההבדל בין המסירות נפש שמצד ראי הסליקוס, שאני שומע למה היא לא רואה, למסירות נפש שמצד הסקשרוס עצמי, זה אותו נקודה באופן, במילים אחרות. שומר רואה אליקוס, אז זה איסמסו של ריה, אז כל כך ברור אצלו, אי אפשר בפנחם. אבל זה עדיין לא, זה באופן שהוא לא רוצה. זה עדיין לא באופן שהוא לא יכול. לכן הרב אומר שהמיתוס המסירוס נפש זה דווקא מצד המדרגה השנייה. אי אפשר בפנחם, אז בוודאי יהיה לך מסירוס נפש. זה ההבדל מה הרב מתכוון פה. ולכן בזויאר שעדיין לא התגלה היחידה, למרות שהוא מזכיר יחידה, זה בכל נפשך, זה לא בכל מידך. שאין כחסידס מדבר על בכל מידך. של אלה באסטר, של אבולו, כן, עדיין זה היה בזמן יותר גבוה. זה אותו הסבר. הזויאר זה סויד, זה עדיין לא, זה רצילוס, זה עדיין לא כס, זה הבחינה רביעי, זה עדיין הבחינה חמישית. כי עדיין זה היה בזמן של גילויים. רק בזמן, אחרי זה התגלו. היחידה.